מי שנכנס לדר מגיעים לשמחה. שומעים את זה עד שמגיעים לחג פורים, שזה שיא, ואז יש כאלה שמפסיקים להשאיר את מי שנכנס לדר, בגלל שזה כבר עבר חצי חודש. אבל האמת לפניות, מה שחזר רצו ללמד אותנו, שצריך להמשיך מראש חודש אדר ועד חג הפסח, עד זמן חירותנו ממש, שיוצאים מכל המגבלות, מכל המחסומים והנקה בנפש, וגם מבחינה לאומית צריך להוסיף בשמחה. למה? מפני שהשמחה היא הכוח בנפש, וגם הכוח של העם לפרוץ את כל הדברים, ככה כתוב שמחה פורצת גדר. וקודם כל השמחה פורצת את הגדר הגזירה של המן בשושן הבירה, אבל אחר כך יש מצווה ומצווה גאולה לגאולה, צריך להגיע מגאולת פורים עד גאולת פסח. מה זה הכוח המדבק את שתי הגאולות ביחד? דווקא כוח השמחה בנפש, שהשמחה בעצמה היא נובעת מכך שיש אמונה שאני יכול לפרוץ את הגדרים, את המיצרים. כל הגלויות נקבע שמצרים נשום מצר, הכל זה מצר לנקודה הישראלית העמוקה האמיתית שלי בנפש שלנו, שכולנו שלנו בנפש. והשמחה שאני מאמין שניתן לפרוץ ולהגיע למקום חדש, לצאת מהמקום הזה, יש ביטוי אסור מכאן להתקרב לשם, ובעזרת השם אנחנו נצליח מכוח השמחה להגיע לשם, לצאת ממצרים, להגיע לארץ טובה did it.